אנחנו נראה סרטון קצר על טיפוס המגשים. טיפוס המגשים, כמו כל שאר הטיפוסים, מתאפיין בעילה שלו, בעילה האנרגטית שמקיפה אותו. ואנחנו כרגע נתייחס למגשים, לעילה שלו, העילה המיוחדת שיש למגשים, ולמגשים יש עילה סגורה ומפלסת דרך. סגורה במובן הזה שהיא אמורה להיות לא מושפעת מעילות אחרות, וכל זאת כדי שתוכל לפלס דרך, כדי שתוכל להביא לשינוי, כי התפקיד של המגשים הוא להביא שינוי לעולם. כדי שטיפוס המגשים יוכל למלא את ייעודו, להביא שינוי לעולם, להזיז דברים, ליזום, הוא צריך לפתח אסטרטגיה שמותאמת לעילה שלו. הוא צריך לידע לפני שהוא עושה כל פעולה. לידע הכוונה להסביר מה הוא הולך לעשות, לא לבקש רשות, אלא רק להסביר ולעשות. ועדיף שגם לפני שהוא עושה ומיידע, שיבדוק על מי המעשים שלו יכולים להשפיע. שיעשה רשימה של אנשים שמושפעים מהמעשים שלו, הוא לא חייב לבקש את רשותם, הוא יכול להתייעץ, אבל בסופו של דבר הוא מחליט לבד, מיידע ומבצע. כזכור, המגשים, המטרה שלו, הייעוד שלו, זה להשפיע על העולם, להשפיע על אנשים אחרים. וההשפעה שלו היא על ידי היכולת שלו ליזום ולשנות דברים. ההשפעה שלו היא לא עבודה קשה, אלא השינוי עצמו. הוא מתניע ונח. מתניע ונח. זאת דרך העבודה הנכונה של המגשים. כשהוא נכנס לעבודה קשה ולתחזק עבודה, אז הוא נכשל. המגשים, כיוון שכמו כל טיפוס יש לו התניות שבאות מהשפעות הסביבה עליו, יש לו נטייה לא לידע לפני שהוא עושה ולעורר התנגדות. הסיבה שהוא לא מידע זה שהוא פוחד שאם הוא יגיד מראש מה הוא הולך לעשות, ינסו לעצור אותו. אבל למעשה אין אפשרות לעצור אותו כשהוא מידע. ואת זה הוא לומד על ידי ניסיון, על ידי שהוא מנסה ורואה שזה עובד. ומה שקורה לו זה כשהוא לא מידע, הוא מכעיס אנשים. כי הם לא אוהבים את השינויים שהוא מביא, כי הוא לא אמר את זה מראש. והוא כועס כאשר הם לוחצים עליו לעשות דברים שהוא לא רוצה. אז הידוע זה כלי העבודה שלו. כדי להבין קצת יותר איך המגשים, המניפסטור עובד, נתייחס לקבוצת כדורגל ונראה איך התפקיד שלו בקבוצה. אז בקבוצת כדורגל הוא החלוץ המרכזי. להזכירכם, חלוץ מרכזי זה האדם שמפקיע את השערים. והוא מפקיע את השערים כשהוא מוצא את נקודת התורפה של הצד השני. הוא לא עובד קשה, הוא מוצא את הנקודה שבו יש לו יתרון, נותן סימן לשחקנים האחרים שישלחו לו את הכדור, משתמש בהרבה כוח מרוכז ומפקיע את השער. אחרי זה הוא נח עוד פעם עד לשער הבא. הוא לא זה שרץ כל הזמן. וזה דוגמה לתפקיד של המגשים, תפקיד מרכזי המשחק, וזה בעצם גם תפקידו בחיים. לבצע את הפעולה הסופית, להפקיע את השער. בואו נלמד קצת את התפקיד של המניפסטור המגשים במקום עבודה. אז קודם כל, הטיפוס הזה אוהב לעבוד לבד. בדרך כלל הוא יהיה עצמאי או ייראה כעצמאי. אז אם הוא עובד לבד, זה הכי טוב, כי לא אומרים לו מה לעשות. הוא לוקח פרויקט ומבצע אותו. אם הוא בחברה, אז הוא יהיה עצמאי בתוך החברה. הוא יעבוד עם חשבוניות, כמו שאומרים. ויחפש תפקיד שבו יש לו מקסימום עצמאות. אם הוא בסטארט-אפ למשל, אז הוא יתניע את הסטארט-אפ, יכין אותו לכוח אדם, לכסף וכדומה, וייצא. זה המצב המקסימלי, ויקבל את התמלוגים שלו. זה באופן כללי כמובן, התפקיד של המגשים בקטע של עבודה. הוא אמור לא לעבוד קשה, לעבוד ולנוח, וככה הוא מגשים את עצמו בצורה יותר טובה. המגשים, כשמדובר בזוגיות,
הוא טיפוס לא קל, כי הוא זקוק למרחב שלו, העילה שלו היא סגורה, הוא לא נותן לעילות אחרות לחדור לתוכו, והוא יכול להיראות כאדם שנרתע מחברה, אבל זה לא מדויק. הוא יכול לאהוב ולחבב כל אדם, אבל בלי שנכנסים לו לפרטיות, בלי שנכנסים לו לעצמות. הוא זקוק למרחב הפרטי שלו, ודורש שידעו אותו על מה שהוא צריך לדעת, ולא ייתנו לו פקודות, והוא אמור לעבוד נכון על ידי שהוא מיידע ולא נותן פקודות. ושני טיפוסים של מגשים ביחד, זה מודל מצוין לעבודה. עכשיו נראה כמה סוגים של מגשימים. יש כל מיני סוגים של מגשימים. ההבדל בין המגשימים זה בסמכות הפנימית. סמכות פנימית זה החלק באסטרטגיה של קבלת החלטות שקשור לתזמון הנכון של לקבל את ההחלטה. אנחנו מבינים שהוא מיידע ובבצע, אבל יש את העיתוי הנכון לעשות את זה, ואת זה יודעים לפי הסמכות הפנימית. אז כרגע נדבר על המגשים הכי נפוץ שיש לו סמכות פנימית רגשית. אדם כזה הוא פועל רק כאשר הוא הגיע למצב שנקרא בהירות רגשית. זה מצב שבו הוא מרגיש רגוע, לא כועס, לא שמח מדי, לא עצוב מדי. אז זה הרגע המתאים לבצע סופית את מה שהוא רצה לעשות. ועד שהוא מגיע למצב הזה, זה יכול לקחת זמן. הוא יושב וכמו שאמרנו קודם, בודק על מי הוא משפיע, רשימה, ומיידע את האנשים לפני שהוא מבצע. ישנו מגשים מסוג אחר לגמרי, ממש שונה ממגשים השני. שניהם כמובן יוזמים וצריכים ליידע לפני שהם עושים, אבל המגשים שיש לו סמכות של האינסטינקט, זה נקרא סמכות התחול, המגשים הזה עובד אחרת לגמרי. הוא בודק מה קורה לגוף שלו, האם הגוף שלו מרגיש סכנה, האם הגוף שלו מרגיש שהוא צריך לעשות משהו או לא לעשות משהו, הוא לא עובד לפי הרגשות בכלל. וכשהוא בודק את הגוף שלו והגוף שלו מטריע עליו אם זה דבר שהוא צריך לעשות או לא לעשות, הוא מיידית מבצע. זה אדם שפועל מיידית, חי לגמרי בהווה, לא מחכה להחלטה, פועל מתוך האינסטינקט החייתי, למה שטוב לו, מה שמתאים לו מבחינה כלכלית, מה שמתאים לו מבחינה בריאותית. אלה הקריטריונים של אדם כזה כדי לפעול נכון. יש עוד טיפוס של מניפסטור שהוא מאוד נדיר, אולי אחוזים בודדים אם לא פחות, בתוך המניפסטורים עצמם, שגם ככה המניפסטור, כל הטיפוס הזה הוא רק 10% מהאוכלוסייה, והרוב של האוכלוסייה זה טיפוס הגנרטור. אז אדם שיש לו סמכות אגו, כמו שאמרנו נדיר, הוא אדם שאמור לפעול רק לפי הרצון שלו. רק כשהוא באמת רוצה משהו, זה הזמן שלו לפעול. עדיין הוא צריך להתחשב באנשים שמשפיע עליהם וליידע אותם, אבל הוא לא צריך להתחשב בשום דבר אחר חוץ מרצונו. הוא לא צריך להתחשב ברגשות שלו, כמו המגשים הרגשי, הוא לא צריך להתחשב באינסטינקט שלו, חייתי, אלא רק ברצונו. כי הסמכות שלו היא סמכות של כוח הרצון, זה נקרא מרכז האגו, ובמפה זה המשולש האדום הקטן במרכז המפה. אז אנחנו נסכם את הטיפוס של המגשים המניפסטו. התפקיד של המניפסטו הוא להתניע, ליזום, ליצור שינויים. לצורך זה הוא קיבל עילה אנרגטית סגורה כדי שלא ישפיעו עליו, ומפלסת דרך כדי שהוא יוכל להשפיע על האחרים ולדחוף אותם לשינוי. האסטרטגיה הנכונה שלו כדי לממש את העילה שלו ללא התנגדות, הוא קודם כל לבדוק על מי הוא משפיע, לעשות רשימה של אנשים שהוא משפיע עליהם, לא צריך לבקש רשות אלא רק לדעת מה קורה איתם, ולידע לפני שהוא מבצע. השאיפה הפנימית שלו זה שלא יפריעו לו לעשות דברים. זה מה שהוא רוצה, שקט. תנו לי לעשות את הדברים שלי, אל תפריעו לי, אני גם לא אפריע לכם. ההתניה של הטיפוס באה מהמרכזים הפתוחים במפה שלו, וכתוצאה מהתניות ילדות, הוא מרגיש שהוא לא רוצה לידע, כי
כי ניסו תמיד לעצור אותו כשהוא ניסה לידע, אבל הוא חייב לידע, והוא לומד בשיטה הזאת איך לידע, והוא רואה שזה מצליח לו. יש 3 סוגים של טיפוסים של מניפסטורים. הטיפוס הראשון הוא רגשי, הוא אדם שנמצא חי בעולם של גלים רגשיים, הוא לא יכול לפעול ספונטני, הוא חייב לחכות לבהירות רגשית, זה לפעמים לוקח זמן, הזמן פועל לטובתו, הוא חייב לחכות, להיות סבלני, וכשהוא בהיר רגשית, זאת אומרת לא שמח ולא עצוב מדי, הוא יכול לידע ולבצע. הטיפוס השני של המגשים, המניפסטו, הוא טיפוס שיש לו סמכות של תחול, שזה סמכות של האינסטינקט החייתי, והאינסטינקט החייתי זה מה שהגוף אומר לך בכל רגע ורגע, ולא צריך לחכות לשום דבר, לשום בהירות רגשית וכדומה. האדם הזה פועל כאן ועכשיו, לפי מה שהגוף אומר לו, לפי תחושת הסכנה והפחדים שמכתיבים לו איך לפעול, וכשהוא פועל בצורה כזאת לפי מה שהגוף אומר לו ולא מתנגד, אז הוא פועל נכון, הוא צריך לידע כמובן לפני שהוא עושה, אבל בנוסף לידוע, הוא לא צריך לעשות שום דבר נוסף. והטיפוס האחרון שדיברנו עליו, זה טיפוס של מניפסטו של אגו. האנשים האלה פועלים לפי כוח הרצון שלהם. ברגע שהם רוצים משהו והם לא מושפעים מהרגשות של עצמם, רגשות של האחרים, אינסטינקט של עצמם, אינסטינקט של האחרים, לא מושפעים מאף אחד, הם יודעים לזהות את הרצון שלהם, הרי להם לידע ולבצע, וככה הם מצליחים.